אז טוב, אנשים יקרים, יצא לי לבדוק איזה פסמים אתם אוהבים. אז מה הבושם האהוב עלייך? ליברה. הבושם האהוב עלייך? אמבר קומבי. וואלה, הרווח. זה מה אהוב עליך? כרגע זה דיור סבש. וואלה, הרווחת. 4 בקבוקים. וואלה, איף סן לורן. וואלה, אח שלי, הרווחת. טוב, אז איזה בושם את אוהבת? ברברי גודס. וואו, הרווחת. אלופה. בושם הגברת היפה אוהבת? ג'ורג'ו ארמני אוהבת קולקשן. אלופה. אז מה הבושם האהוב עליך? הבושם האהוב עליי, סובאז'. הרווחת. אז מה אח שלי היקר? אז מה הבושם האהוב עליך? חד משמעית, לישן המאנה. וואלה, הרווחת. טוב, אז יפה כמוך. איזה בושם את אוהבת? אולימפיה. וואו, הרווחת. בושם את אוהבת? אבי אבל. וואלה, הרווחת. אלופה. ומה אתה אוהב? אני אדומות, נטרו רד. בואנה, אתה חריף. אז אח שלי יקר, מה הבושם האהוב עליך? סולנד של תום פורד. בואנה, הרווחת, אלוף. איזה בושם אתה אוהב? הפנתיאון רומא, רמה גבוהה מאוד, קולבו יהודה, קודם כל בן אדם, אין דברים כאלה, באמת שירות ברמה אחרת, כל העובדים שם, שירות ברמה אחרת, מקום, הצגה, הכי טוב באזור, בפור. הרווחת. ממליץ בפור. והשועל, בכלל. יקר, איש יקר כמוך, איזה בושם אתה אוהב? מה שקבת ומה שמשה, הבעלים של כל ביוד אומרים לי לשים, זה מה אני שם. יש להם את הטעם הכי טוב בארץ.